למה זה קשור לחתונה? בגלל שהיו לפני החתונה, היו לוקחים את כל הסדינים, את כל המצעים, את כל הדברים החדשים, והיו הולכים ומחפשים ומחפשים ומחפשים. והיו מחפשים שירים ארוכים וארוכים ארוכים ארוכים שיעזרו בשבילה לעבוד. וגם, לא רק זה, יש כאן שיטה של שרשור, זאת אומרת, שורים את השורה הראשונה ואת השורה השנייה, וזה כאילו בית, ואז השורה השנייה היא נהיית השורה הראשונה. ואז השורה השלישית, ואז לא צריכים שכולם ידעו את כל המילים. מספיק אחת שיודעת את המילים, ואז כולם תמיד יכולים להצטרף לשורה הראשונה שמגיעה. זה לא כל השיר, השיר הוא הרבה יותר ארוך. אבל הסיפור הוא שיש נערה, שיש נערה שהיא מחבסת ובוכה, ומגיע אליה קוויירו, והוא מבקש פוקו דה אגואס, הוא מבקש קצת מים, והוא אומר לה, למה את בוכה? אז היא אומרת לו, ממרידו סרל הררה, האהוב שלי, החתן שלי, הבעל שלי, נסע למלחמה, ואני לא יודעת מתי הוא יחזור. אז הוא אומר לה, תביא לי סימן לאיך שהוא נראה. אז כמובן, מה הסימן? אוהו, אלטו, אלטו, קומלפינו, הוא גבוה כמו עץ, והוא חתיך, והוא ישר, ויש עוד פה מילים שיש לו זקן יפה וכו' וכו' וכו', והוא אומר, אני מכיר אותו, הוא מת לי בידיים, הוא מת לי בידיים, והוא אמר לי, לפני שהוא מת, הוא אמר לי כמה דברים, הוא אמר לי, דבר ראשון שיש לו ילדים יפהפיים כמו כוכבים, ושיש לו אישה נפלאה, ושרק שהוא רק מבקש ממני טובה אחת, בבקשה, אתה חייב להתחתן איתה. אז היא אומרת לו, באמת? 7 שנים אני מחכה לו, ואני גם מחכה לו עוד 7 שנים, ואני אשאר לבד. אז הוא אומר לה, מגלה לה, אני החתן שחזרתי אלייך, ואני רק בחנתי את הנאמנות שלך, אז היא אומרת, ועכשיו זה, הסיפור הזה הוא בכלל באירופה, מוצאים הרבה סיפורים כאלה, אבל מה הטוויסט היהודי? שהיא אומרת לו, באמת? אתה החתן שלי? אז תראה לי בבקשה סימן מהגוף שלי, שאני ידע שזה אתה. אז הוא אומר לה, על השד הימני שלך, יש לך נקודת חן. ואז היא אומרת, אוקיי, בוא הביתה. Dame, señal, mi señora, señal de vuestro marido. תביא סימן, איך הוא נראה, המרידו שלך. Alto, alto, scomertino, derecho como es la fecha. אני עכשיו לא עושה את זה משורשר, אני עושה את זה אחד אחרי השני, ואני גם חותכת בתים, כי עכשיו הוא אומר לה שהוא החתן שלה. Yo era vuestro marido, el catorno de la guerra. אני חזרתי מהמלחמה. אם אתה החתן שלי, תביא סימן מהגוף שלי. Sieras tu el mi marido, señal de mi cuerpo tenías, en tu pecho derecho, un lunar rico tenías. ולונריקו, שזה ירח קטן, זה, כך אומרים סימן, נקודת חן.